נשבור כלים, אלי ציפורי, מה העניינים, גלי ישראל? צהריים טובים. צהריים טובים, אנחנו רגע שוברים, אני לא יודע אם להגיד ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, אנחנו שוברים... שוברים לצד. שוברים, פנייה חדה לנושא אחר. נכון. בזמן כל המלחמה הזאת, התרלול הזה של השופטים להחליט לחדש את משפט נתניהו בזמן המלחמה, בינתיים קורה. ואתה מסקר את זה וחי את החומר שם ותספר לנו מה קורה. ציפי לבני, הבנתי, העידה אתמול. כן, אז קודם כל היום. אנחנו לקראת סוף פרשת התביעה, אחרי שהפרקליטות כזזה קרוב ל-190 עדים את התביעה בעמדים מרכזיים, כי הבינה שהם יזיקו להם. בכל מקרה, אי שם בחודש מאי לדעתי, מקסימום ביוני, תסתיים פרשת התביעה, ואז אנחנו נלך כנראה להפסקה של כמה חודשים, לבקשות של הגנה מן הצדק, ואולי אין להשיב להשמר. כן, היום הגיע ציפי לבני, למה הגיע? העדות שלה היא לא כל כך מרכזית, אבל בגלל השם, בגלל התפקיד שהיא נשאה, בעבר כשרת משפטים, כראש מפלגת קדימה, כמובן שהעדות שלה... ואני מעריך שגם אבל... בגלל הלעיתות שלה להעיד. אני מניח שכן, אבל אני חושב ששוב פעם מתגלה שהפרקליטות תוקעת לעצמה גולים עצמיים. אני לא מבין למה הם הביאו אותה, היא בסופו של דבר רק הזיקה להם, היה ברור לי שהם הזיקה להם, ואני אסביר גם למה. כל תיקי אלפים, כלומר תיק 4,000 ותיק 2,000 במיוחד, נכנסו לסדר מוקשים של יחסי העיתונות עם פוליטיקאים, והמציאו איזשהו פטנט חנצ'לי במיוחד לכבוד נתניהו, אותו סיקור רב, אחרי זה ענות חריגה בתמורה לאיזשהו פעולות שלטיוניות כביכול. 4,000 הוכח שלא היה סיקור רועד ולא היה הטובות, ועכשיו אנחנו בדיון על תיק 2,000, כי היא הייתה מעורבת בזמנה כשרת המשפטים בחוק ישראל היום. נכון, שהיא הודתה גם לדעתי שמי שניסח אותו זה... או שגילו שמי שניסח אותו זה היועץ המשפטי של ידיעות אחרונות. נכון, עכשיו שימו לב מה קרה. היא מודה, וזה היה גלוי וגם שקוף, שהיא תמכה בחוק ישראל היום. עכשיו היא תמכה בחוק ישראל היום בניגוד לעמדת משרד המשפטים, שחשב שההצעה הזאת לא חוקתי. עכשיו לא רק שהיא תמכה בזה, אלא היא גם קיבלה חוות דעת מנוני מוזס, חוות דעת כלכלית. היא ניסתה היום לגמד את זה ואמרה, לא, קיבלתי למייל והדפסתי את זה, העוזר שלי הדפיס והעברתי את זה לאנשי הייעוץ המשפטי במשרד המשפטית. זה קצת הסבר מגוחך, אבל מעבר לזה, כולנו זוכרים במקביל את הסיקור המאוד מאוד חיובי, מלטף, אוהד, תקראו לזה, של ציפי לבני, בישראל היום, וכל מי שתמך למעשה בחוק הזה, היא ניסתה היום... בידיעות אחרונות, לא בישראל היום. סליחה, בידיעות אחרונות, נכון. על חוק ישראל היום, בגלל התמיכה בחוק ישראל היום. והיא ניסתה היום ככל הניתן להתחמק מהעניין הזה, שזה לא הייתה המטרה שלה, אבל אלו העובדות. עכשיו אני אומר, מי שנקבע תקדים חדשני לגבי נתניהו, אז למה לא להכיל אותו לגבי אחרים? אני חושב שבכלל היה צריך להיכנס לזה. זה לגיטימי, וככה זה העולם הזה, זה היחסי בין פוליטיקאים לכלי תקשורת, יש כאלה שמוקחים את זה עד לקיצון, אלו כללי המשחק בשוק העיתונות והפוליטיקה. אבל אם אתם החלטתם ליישם כללים חדשים לגבי נתניהו, אז בבקשה, מה שעשתה לי, לדעתי, הרבה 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 יותר חמור, וממה שמתואר בכתב האישום לגבי נתניהו. ולכן העדות שלה לדעתי הייתה חשובה מאוד להגנה מההיבט הזה. היא הודתה שהיא קיבלה חוות דעת, היא גם הודתה שהיא הייתה בקשר די אינטנסיבי, ונוני מוזס גם נתפסה באיזשהו שקר קטן, ששאלו אותה כמה פעמים דיברת עם נוני מוזס בתוך חודשיים על העניין הזה, אז היא אמרה בהתחלה לא זוכרת, אחרי זה לחצו אותה, אמרה פעמיים שלוש, ואז הוא הציג לפרקליט נתניהו עמית חדד את מחקרי התקשורת, והיא דיברה תוך חודשיים 10 פעמים. אז זה קשר מאוד אינטנסיבי, עם מול של עיתון,
הכל לגיטימי. היא גם קצת מפילה בעדות שלה את יאיר לפיד, שהיה קצת, אני רואה בטוויטר שלך, שהיה קצת חוסר מקצועיות. זה הרי ידוע, אבל זה שהיא מאשרת, זה מדהים. שהוא היה איתה בקשר להצטרף לפוליטיקה, שהוא הגיש אותו פן שישי. כן, יאיר לפיד ניהל את המפלגה שלו למעשה, את הקמת המפלגה שלו, או את המסע ומתן לקראת כניסתו לפוליטיקה, כבר מכיסאו כמגיש אולפן שישי בחדשות 12, חדשות 2 אז. אני אגב מעריך שהמעבר שלו להגשת אולפן שישי בחדשות 12 הייתה כדי לייצר איזושהי פלטפורמה להיות בפוליטיקה. אני מסכים, אני מסכים בהחלט, אבל סליחה, איפה האתיקה פה? אתה עיתונאי או אתה פוליטיקאי? אתה יודע מה? זה כבר רוב העיתונאים הם מן סוג של חצי פוליטיקאים. אבל במקרה שלו, שהוא נסה, אתה יודע, לצייר את עצמו כבן אדם ערכי. לא, גם צריך להגיד שזו הייתה תקופה אחרת. היום זה נכון שרוב העיתונאים, בעיקר אחרי חמש מערכות הבחירות שהיו פה, אז רוב העיתונאים כבר יש להם את האג'נדה שלהם, וכולם מכירים את האג'נדה שלהם. פה מדובר על תקופה שלפני, על 2012-2011, שעוד לא היה כל כך ברור, רק הימנים ידעו שהם ימנים. כל השאר, הם היו כאילו... היו אובייקטיביים. היו אובייקטיביים. או שאתה ימני או שאתה אובייקטיבי. היה ימני והיה אובייקטיבי, כן, לא היה שמאל. נכון. נכון, אני חושב שמה שעשה יאיר לפיד זה... זה מטשטש את כל הגבולות, באמת, גבולות האתיקה. הוא הפך את ערוץ 2 למעשה למנוף לכניסתו, אתם צודקים, לפוליטיקה, וערוץ 2 עד הרי הוא מחבק אותו. היא ממש מפרטת בעדות שלה שהוא, כאילו, הרצין עמית חדד שואל אותה אם זה נכון שהוא דרש להיות שר, אז היא אומרת כן, הוא דרש להיות שר. כן, כן, הוא דרש להיות שר חוץ, זה חדש בשבילי. אני לא, ידעתי שהוא ניהל מסע ומתן. כשהוא היה מגיש אולפן שישי, הוא התנה את ההצטרפות שלו בזה שהוא יהיה שר חוץ. להיות שר חוץ, זה באמת מדהים. זה פשוט מדהים, זה דבר שהוא... לא יעל, כמובן זה לא משהו לא במסגרת החוק, אבל... אבל בוא שנייה נדבר על המשמעות של זה, על משפט נתניהו, מה המשמעות של העדות שלה? שהיא במסגרת תיק 2000 אבל, נכון? שבמישור, כן, היא מעידה בתיק 2000, במישור של העיקרון הזה, של הפתח החדשני, אין ספק שגם היא מודעה, היא עשתה איזושהי פעולה לטובת בעל אינטרס כלכלי, ונוני מוזס, קבוצת ידיעות אחרונות. מצד שני, היא קיבלה סיקור, היא טוענת שזה לא היה קשור. אני חושב שזה היה קשור. אני אומר עדיין, זה לגיטימי. אבל אם את ונוני מוזס קיימתם מערכת יחסים במישור העיתונאי, שמצד אחד את עוזרת לו באינטרס כלכלי, מצד שני העיתון מפנק אותך בכתבות אוהדות, אז זה היה צריך להיות חקירה תחת הזרה, בדיוק כמו מערכת היחסים שמיוחסת לנתניהו עם אלוביץ', לא משנה ששם לא קרה שום דבר. מה התביעה ניסתה להשיג מהעדות שלה ולא הצליחה? אני חשבתי לזה די הרבה, אני לא מצליח להבין. אני חושב שכמו שהם ויתרו על הרבה מאוד עדים, היה עדיף להם לוותר על ציפי לבני. נכון, כי על פניו, נאה דורש נראה מקיים, זה מה שקרה איתה, זה כמו תיק 2000 על אסטרואידים. היא ועוד חבר כנסת, אגב, אני זוכר שרביב דרוקר אמר בשידור באולפן, אני אז תפסתי אותו אומר את זה ושמתי את זה בטוויטר שלי, הוא אמר שאיציק שמולי יש לו איזושהי הבנה עם ידיעות אחרונות שהוא מקדם דברים שלהם והם מקדמים דברים שלו, וזה היה לא מעט. אגב, אחרי שיאיר לפיד הצטרף לפוליטיקה בכלל, היה שם כל מיני חרבו דרבויים כאלה של... זה ידוע שידיעות אחרונות הוא אוהב לפנק פוליטיקאים מסוימים. אבל היא כאילו איזשהו סמל, אז השאלה היא מה האינטרס של התביעה להביא אותה, כשהם יודעים שבטח בתיק 2000, שכל המהות שלו זה קשר בין תקשורת למנהיגים או לפוליטיקאים, מה האינטרס שלה? זה כאילו ההגנה הייתה צריכה להביא אותו. שאלה מצוין, גם אני שאלתי את עצמי. הניסיון שלי עם הפרקליטות הוא כזה. הם כבר די נואשים, ומתחילת המשפט מה שעניין אותם זה לא בדיוק הראיות, אלא האווירה. אז שמביאים עד מסוים, אני, המחשבה הראשונה שלי, וזה הוכח לאורך כל מיני עדים, מספר עדים, שהמטרה שלהם לייצר כותרות שליליות לנתניהו. אז היא נתנה להם איזשהו כותרת, שישראל היום היה דף מסרים של נתניהו. זה לא כותרת, נו, הם היו מדברים עליו, אז היו קוראים לו ביביתו, זה לא עזר להם כל כך. כותרת שממחזרת את עצמה, אם בגלל זה...
אני באמת לא מבין אותם. אני חושב שהפרקליטות נוהגת בצורה רשלנית. יש תחושה כזאת שהם כאילו איבדו את הקו שלהם, והם כאילו יורים לכל הכיוונים, ולפעמים פוגעים בעצמם. אני חושב דוגמה, למשל, איתן כבל. בצדק הם ויתרו עליו, כי הוא היה מסבך אותם. גם הוא, אותו, הוא קידם ממש את החוק הזה. הוא נפגש ודיבר עשרות פעמים עם נוני מוזס, והסתבך בגרסאות שלו. כל הסיפור של החוק הזה הוא מדהים, שכל כך ברור לכולם, והם מודיעים גם שידיעות אחרונות היה מעורב באיזושהי, אתה יודע מה, אפילו אם לא כתב את החוק, הוא נתן עצות, אם דיברו איתו על זה, עם ידיעות אחרונות, עם המתחרה היחיד האמיתי של ישראל היום, הם מדברים על החוק הזה, זה משהו שהוא, זה בעצמו נתפס. איזה משהו לא נתפס, שעובר כזה הוא ככה בשקט קצת. לחלוטין. היו שורה של חברי כנסת, זה לא רק ציפי לבני, אתה יודע, גם בזמנו, שנוני מוזס חשב שהילד שקד ובנט הולכים להצביע בעד, הם לא עושים, לא הצביעו בסופו של דבר, נעדרו בהצבעה, הניק להם, העיתון היה באדם לגמרי, זה כולל גם את ליברמן, וכמובן את איתן כבל, כל מי שתמך בחוק הזה, קיבל יחס מאוד מאוד נדיב ומפנק בידיעות אחרונות. עכשיו, אני אומר שוב, זה בסדר. עדיין בסדר, אפשר להגיד על זה הרבה דברים, זה לא נוח, זה מורר רינוחות, אבל אתם לא יכולים להביא את נתניהו לאותו מישור למשפט פלילי, להכניס את מערכת היחסים הזו של פוליטיקאים עם תקשורת למשפט פלילי, ואת אחרים לעזוב בצד. אי אפשר, וזה אחרים. כן. זה פשוט לא יאומן הדבר הזה. תגיד לי, מה צפוי לנו עכשיו? אתה אומר שפגרה או משהו? לא, אנחנו נמשיך עד איזשהו מאי בערך לשמוע את פרשת התביעה. העד המרכזי יהיה קורש ברנור, זה ראש צוות החקירה שתיק 1,000-2,000, יהיו הרבה שאלות נוקבות שיופנו לה, היא חקירה מאוד מעניינת. אחרי זה, אנחנו צפויים להפסקה בין פרשת התביעה לפרשת ההגנה, יוגשו בקשות להגנה מן הצדק, השופטים שיטתי צריכים לקטוע את הפרסה הזאת, לקבל את הבקשה הזאת, אלא אם כן תוגש גם בקשה לאין להשיב לאשמה, זה סוג אחר של בקשה, ואם לא, נמשיך עם פרשת ההגנה. שהמשמעויות של שתי הבקשות האלה זה כאילו להפסיק את המשפט? שאם כן. מה שלא יקרה לדעתי. אין להשיב לאשמה זה זיכוי, בקבלת הגנה מן הצדק. אבל הסיכוי שזה יקרה הוא אפס. לא, יכול להיות שגם שבהפסקה הזאת ייתנו גז על ניסיון לסגור עסקת טיעון. ואז אני מקווה שלא. אני מקווה שנתניהו לא יסכים. וגם אני מקווה שהוא לא יסכים. זה לא אינטרס של נתניהו. אני חושב שהמצב המשפטי שלו הוא מצוין. גם אם השופטים לא יקבלו את הבקשות עד תומן, מצד שני, אתה רואה שהדבר הזה נמרח ונמרח ונמרח. אני חושב שקצת עכשיו בזה, ואני אגיד לכם גם למה. אני חושב שאני בטוח שעוברת בהם המחשבה שאם הם יאפשרו למשפט הזה להמשיך להתנהל, צפויה, פרשת ההגנה צפויה להביא אל דוכן העדים בפעם הראשונה את כל מערכת חיפת החוק. שזה מנדלבליט, זה רוני אלשך, זה שי ניצן וכדומה. תארו לכם מה יקרה, אני בטוח שזה חולף במחשבה של שופטים. אז אני אגיד לך שכאזרח אני בהחלט הייתי מעוניין שהמשפט הזה יימשך עד הסוף, ושנבין בצורה חלוטה את התפירה או את העוול שנעשה לראש הממשלה. ומצד שני, אני גם אומר, הדבר הזה נמרח ונמרח ונמרח, וראש הממשלה כבר בן 74, ואם זה ייקח עוד כמה שנים, אז זה עוד פעם ילווה אותו עוד כמה שנים, ואני הייתי רוצה לראות אותו בהנהגה, כשזה מאחוריו כבר. הייתי שמח... זה לא תלוי בו. זה תלוי עכשיו השופטים לחלוטין. אני לא חושב שהוא צריך ללכת להסדר טיעון. היה כבר איזשהו פרק זמן שהוא חשב על זה. כן, אבל אז הם התעקשו על קלון, ועכשיו יכול להיות שהם יוותרו עליו. הם לא ירדו מהעץ הזה. אני סיכוי קלו שהם הסכימו לרדת מהעץ. ראיתם מה קרה שהשופטים מעזו להמליץ להם לסגת מסעיף השוחד? פשוט התנפלות, הכפישו אותם. ואז הם גם אמרו שהם לא מוכנים לסגת מסעיף השוחד, בגלל שהם בונים על העדים של התביעה. כי אם העדים של ההגנה... הם בונים על העדות של נתניהו, זה כבר פטנט חדש. אבל אני אגיד לך, יש פה רציונל, כי אם העדים של התביעה הם עזרו להגנה, אז יכול להיות שהעדים של ההגנה יעזרו לתביעה. זאת המחשבה שלהם. טוב, אלי ציפורי, תודה רבה לך.
בחלומות, כמו שאומרים. תודה רבה לך. נמשיך לעקוב אחריך גם בטלגרם. יש לך ערוץ מצוין. תודה רבה, אנחנו נצא להפסקת פרסומות.